Arvis Kadash, my Rabbo. אתה מחפש עובד? אתה מחפש עבודה. אתה בא? יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא, אהרון? איך המקום בעולם הבא חוטה? תת לתורת הקושים! תשתלט! לא היה בא לנו הניסיון הזה אם לא היינו יכולים לעמוד בו.